אתם מאזינים לחידודון עם עמי מימון. בול ברמה, בשביל הנשמה. מגיע מזל טוב, מזל טוב היום לצוריאל קריספל. שלום רבי צוריאל. שלום, צהריים טובים. מה, הלכת לישון צהריים? מה? איזה חפלה מחכה לנו הלילה לרגל בר המצווה של בנך שיחיה. קודם כל התרשות גדולה, ברוך השם, זוכים להכניס את הבן היקר, בנית לחקיק בן זקונים, במצוות. למה זקונים? מה אתה? אתה לא זקן, חביבי, מה אתה? לא, בן זקונים, לא זקן, זה בן זקונים. אה, בן זקונים. אנחנו תמיד צעירים, נשאר צעירים לנצח בעזרת השם. נשאל עדים הפרחנין. אמן, אמן, לכן נאמר, התרשות גדולה, מתפללים לקדוש ברוך הוא, שיקה לילה לריבור נשמה הקדושה, כמו שכותב הבן ישחי, שבגיל 13 הילד זוכה לריבור נשמה. ככל שמתפללים יותר זוכים לנשמה הרבה יותר גבוהה, יצר הטוב מסתלק או מקבל אורח חדש, קוראים לו יצר הטוב מגיע במקום היצר הרע שהיה עד היום. וכולם התפילה שבעזרת השם יזכו לראות אותו תלמיד חכם גדול. אמן. תגיד, אתה מכיר את השיר הזה? תכף הוא יתחיל, שנייה. שרים אותה בטרפולטאיו בית הכנסת. אמת, אמת, אמת ויציב. צוריאל קריספל, סגן ראש העיר של העיר אלעד, נאחל לך את כל הברכות שבעולם. בעזרת השם תזכה לראות אותו חייל חסיד, ירא שמיים ולמדן, נחת רוח בעזרת השם. תגידי, כולם מגיעים היום? בעזרת השם. הבנתי שיש אוטובוסים מכל רחבי הארץ. המשטרה לא נותנת להם להתקרב לאזור, אבל אני מכיר את ההפרות שהיו פעם. איי, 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 צוריאל קריספל, מזל טוב, מזל טוב, ברוך תהיה. ברוכים תהיו, כל טוב. תודה, יש הכוח גדול, מגיע לו מזל טוב, מזל טוב, לרגל בר המצווה של בנו.